היום נלמד דף קופחת במסכת סנהדרין. אנחנו מתחילים משנה חדשה. במשנה הקודמת עסקנו ביחידים שאין להם חלק לעולם הבא. ובמשנה הנוכחית אנו עוסקים בקבוצות שאין להם חלק לעולם הבא. ואלו הם דור המבול, אין להם חלק לעולם הבא. ואין עומדים בדין. מה הכוונה אין עומדים בדין? הכוונה שהם לא יעמדו ביום הדין לפני הקדוש ברוך הוא, ואותו היום זה יום שקודם לעולם הבא. שנאמר לידון רוחי באדם לעולם, לא דין ולא רוח. מה הכוונה ולא רוח? אומר לנו רשי, ואין להם רוח לחיות עם הצדיקים, שמה שאין לאותם אנשים חלק לעומת הצדיקים, שכן יש להם חלק לעולם הבא. דור הפלגה, אין להם חלק לעולם הבא. ואנחנו נבאר בעזרת השם בגמרא, דור המבול, דור הפלגה. שנאמר, ויפץ אותם משם על פני כל הארץ. ויפץ השם אותם, הכוונה בעולם הזה. ומשם מפיצם השם לעולם הבא, הכוונה שאין להם חלק לעולם הבא. אנשי סדום, גם בגמרא נרחיב על אנשי סדום. אין להם חלק לעולם הבא, שנאמר, ואנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד. רעים בעולם הזה וחטאים לעולם הבא. אבל עומדים בדין, הכוונה שיעמדו בדין לפני הקדוש ברוך הוא. ומבאר היד רמה, היות והם הרשיעו יותר מדור המבול, לכן הם צריכים לעמוד בדין לפני הקדוש ברוך הוא. רבי נחמיה חולק. ואומר אלו ואלו אין עומדים בדין. מה הכוונה אלו ואלו? גם דור המבול וגם אנשי סדום אין עומדים בדין, שנאמר על כן לא יקומו רשעים במשפט וחטאים בעדת צדיקים. על כן לא יקומו רשעים במשפט, מזה זה דור המבול, וחטאים בעדת צדיקים, אלו אנשי סדום. אמרו לו, איי, חכמים עונים לו, אינם עומדים בעדת צדיקים, אבל עומדים בעדת רשעים. מה הכוונה עומדים בעדת רשעים? הכוונה שבאמת הם כן יהיו נידונים כמו הרשעים שנידונים ביום הדין. דור המבול, דור המדבר, אין להם חלק לעולם הבא ואין עומדים בדין. שנאמר במדבר הזה יתמו ושם ימותו, ומהכפילות לומדים שמדובר גם לעולם הבא. וזה דברי רבי עקיבא. רבי אליעזר אומר, עליהם הוא אומר, איספו לי חסידיי קורתי בריתי עלי זבח. ומבארים המפרשים שדור המדבר קרת ברית עם הקדוש ברוך הוא במדבר סיני, ועליהם נאמר בפסוק, איספו לי חסידיי, דהיינו שיש להם חלק לעולם הבא. עדת קורח אינה עתידה לעלות, שנאמר, איי, ותכס עליהם הארץ בעולם הזה, ויובדו מתוך הקהל לעולם הבא, דברי רבי עקיבא. רבי אליעזר אומר, עליהם הוא אומר, השם ממית ומחיה מוריד שאול ויעל. את הפסוק הזה אמרה חנה בתפילתה, ומחנה יצא שמואל הנביא שהוא מצאצאיו של קורח, וכל טעותו של קורח הייתה שהוא ראה שעתיד לצאת ממנו שמואל הנביא ששקול כנגד משה ואהרון, ובתפילת חנה הזכירה את קורח ואמרה, השם ממית ומחיה מוריד שאול ויעל, שהקדוש ברוך הוא יחיה את קורח לעולם הבא. אומרת הגמרא, תנו רבנן, דור המבול אין להם חלק לעולם הבא. מאיפה יודעים שנאמר, וימח את כל היקום אשר על פני האדמה. וימח את כל היקום בעולם הזה. וימחו מן הארץ, שזה המשך הפסוק, לעולם הבא, דברי רבי עקיבא. אומרת הגמרא, בן בטרה אומר, לא חיים ולא נידונים. הם גם לא חיים לעולם הבא וגם לא נידונים ביום הדין. שנאמר, לא ידון רוחי באדם לעולם, לא דין ולא רוח. דבר אחר, לא ידון רוחי שלא תהיה נשמתם חוזרת לנדנה. הכוונה שלא תחזור כמו חרב שחוזר לנדן. דהיינו שהנשמה לא תחזור לגוף. דהיינו שלא יהיה תחיית המתים.
רבי מנחם בר יוסף אומר, אפילו בשעה שהקדוש ברוך הוא מחזיר נשמות לפגרים מתים, נשמתם קשה להם בגיהנום, שנאמר, תהרו חשש, תלדו קש, רוחכם אש, תאכלכם. הוא מבאר לנו רש"י, מה הכוונה? אומר הרש"י, איי איי איי, נשמת עצמן שורפתן, דהיינו שהקדוש ברוך הוא יחזיר להם את הנשמה, הם ישרפו על ידי הנשמה. תנו רבנן, דור המבול לא נתגעו אלא בשביל טובה שהשפיע עליהם הקדוש ברוך הוא, היה להם יותר מדי טוב ובגלל זה נתגעו וחטו. ומה כתיב בהם? בתיהם שלום מפחד ואין שבט אלוה עליהם, דהיינו שלא פחדו משום דבר, הם ישבו בהשקט ובבטחה. וכתיב שורו עיבר ולא יגעיל, דהיינו שהשור הוא הכניס את הזרע והזרע הזה לא נגעל, לא נפגם. תפלט פרתו ולא תשקל, הפרה תהיה מעוברת והיא לא תפיל, דהיינו הכוונה כל העניינים האלה עניינים שהיה להם ברכה גדולה מאוד. וכתיב ישלחו כצון אביליהם, הכוונה מה זה אביליהם? מדובר על ילדיהם, וילדיהם ירקדו, דהיינו שהילדים היו שולחים אותם ולא מפחדים מכלום. וכתיב יישאו בתוף וכינור וישמחו לכל עוגב, היו שרים. וכתיב יבלו ימיהם בטוב ושנותיהם בנעימים. וכתיב וברגע שעול יחתו והיא גרמה שאמרו לאל, איי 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 השאול, מה גרם להם לשאול? כל הטובה הזאת, ואז הם אמרו לקדוש ברוך הוא, סור ממנו ודע דרכיך לא חפצנו, מה שדי כי נעבדנו ומה נועיל כי נפגע בו. מה הם אמרו? אמרו כלום צריכים אנו לא אלא לטיפה של גשמים, יש לנו הכל, אז מה אנחנו צריכים מהקדוש ברוך הוא? רק את הגשם. יש לנו נהרות ומעיינות שאנו מסתפקים מהם, אז ממילא אנחנו נשתמש בנהרות ולא צריכים את הגשמים. אמר הקדוש ברוך הוא, בטובה שהשפעתי להן בה מכעיסים אותי ובה נידן אותם, במה שהם התריסו כלפי הקדוש ברוך הוא זה יהיה העונש שלהם, שנאמר ואני נני מביא את המבול מים. רבי יוסי אמר, דור המבול לא נתגעו אלא בשביל גלגל העין שדומה למים, שנאמר ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו, לפיכך דן אותם במים שדומה לגלגל העין, שנאמר נבקעו כל מעיינות תהום רבה וארובות השמיים נפתחו. מה הכוונה? אמרנו שהם נתגעו בגלגל העין. אומר לנו הרש"י שרואים טובתם שלמה והיו גובים עיניהם ומנעפים אחר עיניהם, הרואים הכל טוב, אז הם אלה היו חוטאים, והקדוש ברוך הוא הניש אותם בגלגל העין. אומר, מה הכוונה? אומר לנו הרש"י, במים שדומה לגלגל העין, מעיינות שנובעים ממקום קטן כמו עין, כמו שיוצא מים מהמעיינות ככה יוצא דמעות מהעיניים, ולכן זה היה עונשם. אמר רבי יוחנן, דור המבול ברבה קלקלו וברבה נידונו. ברבה קלקלו שנאמר, וירא השם כי רבה ראה את האדם, וברעה נידונו שנאמר כל מעיינות תהום רבה. אמר רבי יוחנן, שלושה נשתיירו מהם, ממה? מאותם מעיינות החמים, מה? בלוע דגדר, זה שם של אחד המעיינות, וחמת וריה, ואינה רבה תהי דבירם, המעיין הראשי של מקום שנקרא בירם. כעת אנו נפרט את חטאי דור המבול. כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. אמר רבי יוחנן, מלמד שהרביעו בהמה על חיה וחיה על בהמה, והכל על אדם ואדם על הכל. בקיצור, הרבבו את כל ענייני הניאוף. אמר רבי אבא בר כהנא, וכולם חזרו חוץ מתושלמים. מבאר לנו הרש"י, וכולם חזרו להזדווג עם מיניהם ולא להתערבב, חוץ ממי? מעוף שקוראים לו תושלמי, שהוא אוחז עדיין בתרבות רעה ומזדווג עם הכל. נאמר בפסוק, ויאמר השם לנוח, קץ כל בשר בא לפניי. אמר רבי יוחנן, בואו ראה כמה גדול כוחה של חמאס, שערי דור המבול עברו על הכל ולא נחתם עליהם גזר דינם,
עד שפשטו ידיהם בגזל, אפילו שהם עשו עבירות, על מה הם קיבלו את העונש בסוף, שמה שנחתם גזר דינם על הגזל, שנאמר כי מלא ארץ חמס מפניהם ועניינים משחיתם את הארץ. וכתיב, החמס קם למטה רשע, לא מהם ולא מהמונם ולא מהם ולא נוה בהם. וכבר נסביר מה הכוונה. אמר רבי אלעזר מלמד שזקף עצמו כמקל מהגזל ועמד לפני הקדוש ברוך הוא ואמר לפניו, ריבונו של עולם, לא מהם ולא מהמונם ולא מהם ולא נוה בהם. מה הכוונה אומר לנו הרש"י? אין תועלת לא בהם ולא בהמונם, הכוונה בכל הקהל, ולא במסעם. תנא, דבר רבי ישמעאל, אף על נוח נחתך גזר דין שהוא חלילה ימות, אלא שמצא חן בעיני השם, שנאמר ניחמתי כי עשיתים, הכוונה משמע כולם, ונוח מצא חן בעיני השם. בסוף נוח מצא בעיני השם והוא באמת ניצל. נאמר וינחם השם כי עשה את האדם בארץ. כי אתה רב דימי אמר, רב דימי הסביר, אמר הקדוש ברוך הוא, יפה עשיתי שתיקנתי להם קברות בארץ. הכוונה, טוב עשיתי שהבאתי להם את המבול והרגתי אותם. מהי משמע? כתיב אחר וינחם השם, וכתיב אתם, וינחם אותם וידבר על ליבם. נאמר על יוסף, כאשר התוודה אל האחים, הוא ניחם אותם, ומה אמר להם? טוב עשיתם שמחרתם אותי. למה? כי עכשיו אתם תוכלו להיות כאן בשני הרעב במצרים. ואותו דבר, אותו וינחם, אומר משמע שהקדוש ברוך הוא אמר, טוב עשיתי, כמו שיוסף אמר לאחים שטוב הם עשו. ואיכא דאמרי חולקים, לא יפה עשיתי שתיקנתי להם קברות בארץ. כביכול הקדוש ברוך הוא חזר בו מהעניין של המבול שהרג את דור המבול. כתיב אחר וינחם, וכתיב אתם וינחם השם על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו. שמה מדובר שהקדוש ברוך הוא התחרט מלעשות את הרעה לעמו. אז גם כאן מסבירים שהכוונה שהקדוש ברוך הוא התחרט על עניין המבול. אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. כעת הגמרא מסבירה האם נוח היה צדיק רק בדורו, או שהיה צדיק גם לא בדורו. אמר רבי יוחנן, בדורותיו ולא בדורות אחרים. דווקא מה בדורותיו הוא היה צדיק, כי הם היו רשעים. לעומתם, באופן יחסי, הוא היה צדיק. אבל בדורות אחרים לא. וריש לקיש אמר, בדורותיו וכל שכן בדורות אחרים שהוא היה צדיק. אמר רבי חנינא, משל דרבי יוחנן, למה הדבר דומה? לחבית של יין שהייתה מונחת במרתף של חומץ. במקום הריח נודף, כאשר היא נמצאת ליד החומץ, אז כולם מריחים את היין. שלא במקומה, מוציאים את החבית של היין למקום אחר, אין ריחה נודף. אמר רבי יושעיה, וזה בעצם מה שהוא בא להגיד לנו, ש... כמו שאמר רבי יוחנן, שדווקא נוח ריחו הטוב היה נודף ליד חבריו בני דורו, אבל אם היה בדור אחר לא היה ריחו נודף, מכיוון שלא היה נחשב צדיק. אבל רבי יושעיה אומר, משל דריש לקיש, למה הדבר דומה? לצלוחית של פלייתון, אומר לנו רש"י, בושם שריחו נודף. והצלוחית הזאת מונחת במקום התינופת. במקום הריחה נודף ליד התינופת, מריחים את הפיילטון הזה, וכל שכן במקום הבוסם שמריחים. וזה מה שאמר ריש לקיש, שנוח היה ניכר במעשיו הטובים גם בדורו, וכל שכן בדורות אחרים. וימח את כל היקום אשר על פני האדמה, דהיינו גם את הבהמות וגם את החיות. אם אדם חטא בהמה, מה חטא? מה שמות הבהמות? תנא משום רבי יהושע בן קורחה, משל לאדם שעשה חופה לבנו, מתכונן לחתונה של הבן שלו, והתקין מכל מיני סעודה, לימים את בנו. ומה עשה אותו אדם? עמד ופיזר את חופתו, את כל צורכי הסעודה והכל פיזר. אמר, כלום עשיתי אלא בשביל בני,
עכשיו שמת, חופה למה לי? מה אני צריך את כל החופה וכל המסביב? אף הקדוש ברוך הוא אמר, כלום בראתי בהמה וחיה אלא בשביל אדם. עכשיו שאדם חוטא, בהמה וחיה למה לי? ולכן הקדוש ברוך הוא הרג את הבהמות והחיות. נאמר, מכל אשר בחרבה מתו. דורשת הגמרא ולא דגים שבים, שהדגים שבים לא מתו. ולפי מה שאמרנו, שכל בשר השחית את דרכו על הארץ, אפילו הבהמות, אבל מכיוון שהדגים לא השחיתו, מובן למה הדגים לא מתו. דרש רבי יוסי דמין קיסרי, מהי דכתיב? קלו על פני המים, תקולל חלקתם בארץ. עד כאן הפסוק, מלמד שהיה נוח הצדיק מוכיח בהם ואומר להם עשו תשובה, ואם לאו הקדוש ברוך הוא מביא עליכם הבול, נותן להם מוסר, מטריע בפניהם. ומה קורה אם יהיה מבול ומקפה נבלתכם על המים כזיקים? מה הכוונה? אומר לנו רשי, הוא מקפה מציף כזיקים נודות, דהיינו שהגופה תצוף כמו איזה חבית, שנאמר קלו על פני המים, ולא עוד אלא שלוקחים מהם כללה לכל באי עולם, שכולם ירצו לקלל, יקללו בשמם, שנאמר, תקולל חלקתם בארץ. ובאמת, עד היום אומרים, מי שפרה מדור המבול ומדור הפלגה, הוא יפרע ממי שאינו עומד בדיבורו. המשך הפסוק, לא יפנה דרך קרמים, מלמד שהיו מפנים דרך קרמים, היו מסכלים את הקרמים שלהם, ונוח בדיוק בא להוכיח אותם. אמרו לו, ומי מעכב? טוב, אתה אומר שיהיה מבול, אז למה עד עכשיו אין מבול? אמר להם, פרידה אחת יש לי להוציא מכם. מבאר לנו רשי שהכוונה למתושלח, שכיוון שהוא היה צדיק כל עוד שהוא היה חי, לא הגיע המבול. אז אם ככה, הם ענו לו, אם כן לא נפנה דרך קרמים, אם ככה אם יש את מתושלח, נמשיך בסורנו, נמשיך בדרך שמה... נמשיך, אומר לנו הרשי, לא נלך דרך כבושה ולא נחזור מסורנו, אלא נלך ונקלקל השורה ונלך בדרכים משובשות. דרש רבה, מהי דכתיב? לפיד בוז לאשתות שענן, נכון למועדי רגל. מה הכוונה לפסוק? מלמד שהנוח הצדיק מוכיח אותם ואמר להם דברים שהם קשים כלפידים, והם מבזים אותו. אמרו לו, זקן, תיבה זו, למה? מה, בשביל מה אתה בונה את התיבה? אמר להם, הקדוש ברוך הוא מביא עליכם המבול. אמרו, מבול של מה? איזה מבול? אם מבול של אש, יש לנו דבר אחד, ועלי תשמה. אומר לנו, איי, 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 רשי, ועלי תשמה, ואין אש שולט בה. וברוך פירש שזה איזושהי מין חיה. ואם ממילא יכולה להציל... ואם של מים הוא מביא, אז ככה, אם מן הארץ הוא מביא, יש לנו הששיות של ברזל, שאנו מחפים את הארץ, יביא מבול מהארץ, נשים ברזל, וממילא הברזל יחסום את המים שלא יעלו מהקרקע. ואם מן השמיים הוא מביא, יש לנו דבר ועקב שמו, ואמר אלה עיקה שמו, מבארים שהכוונה שזה ספוג, שיספוג את כל מי המבול ואז ננצל. אמר להם הוא מביא מבין עקבי רגליכם, שנאמר נכון למועדי רגל. אומר רשי, מה הכוונה עם כבי רגליכם? בשכבת זרע שלכם יכול למחות אתכם. תניה, ממי המבול קשים כשכבת זרע, שנאמר נכון למועדי רגל. מה הכוונה קשים כשכבת זרע? שהם היו רותחים וסמיכים כמו שכבת זרע. אמר רב חיסדא, ברותחים קלקלו בעבירה. הכוונה בשכבת זרע שהיא רותחת, וברותחים נידונו. כתיבך וישוקו המים, וכתיבתם וחמת המלך שכחה. הלאה, אומרת הגמרא, יאי, כעת הגמרא תדון על תחילת המבול. איך התחיל המבול? והיא לשבעת הימים, ומי המבול היו על הארץ. איזה שבעת ימים? מה הטבעם של שבעת הימים? איזה? אמרה ואלו ימי אבלות של מתושלח, וכמו שהזכרנו בעמוד הקודם שמתושלח היה צדיק והגן שכל עוד שהוא היה חי לא הגיע המבול. ללמדך שהספדם של צדיקים מעכבים את הפורנות. דבר אחר, לשבעת ששינה להם הקדוש ברוך הוא סדר בראשית,
מה? שהייתה חמה יוצאת ממערב ושוקעת במזרח. אנחנו יודעים שהחמה איפה זורחת? במזרח. ופה היה בדיוק הפוך. אומר לנו הרש"י, והיינו לשבעת הימים, שהכוונה שהקדוש ברוך הוא שינה ממה שהיה בשבעת ימי בראשית. הלאה, דבר אחר, שקבע להם הקדוש ברוך הוא זמן גדול, ואחר כך זמן קטן. אומר רש"י, בתחילה אמר להם שהמבול יבוא עוד 120 שנה. וכשעבר זמן זה ולא שבו לטובה, חזר וקבע להם זמן קטן, אולי בכל אופן יחזרו בתשובה. דבר אחר, לשבעת הימים שאת עמם מן העולם הבא, נתן להם איזה משהו מהעולם הבא, כדי שידעו מה טובה מנו מהם, מה הם הפסידו. מכל הבהמה התאורה תיקח לך שבעה שבעה איש ואשתו. שואלת הגמרא, אישות לבהמה, מיית למה, וכי הסוס נשוי ביחד עם אשתו, מה אפשר לקרוא לו אשתו? הרי לא שייך אישות בחיות ובהמות, זה רק בבעלי חיים. אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, מה הכוונה מאותם שלא נעבדה בהם עבירה, שהם לא הזדווגו עם שאינם מינם? מנה ידע, מאיפה הוא ידע? אמר רב חיסדא, שהעבירם לפני הטבע. כל שהטבע קולט אותו בידוע שלא נעבדה בהם עבירה, היה נס. מי שהטבע קלטה אותו, זה מראה שלא נעבדה בו עבירה. וכל שאין הטבע קולט אותו, בידוע שנעבדה בעבירה. רבי אבאו אמר, מאותם הבאים מאליהם, דהיינו שאולי צריך להביא אותם, אלא באו מאליהם. נאמר בפסוק, עשה לך טבע תצא גופר. מהי גופר? אמר רב אדם דבר רבי שילה, זו מבליגה, כוונה עץ שנקרא מבליגה, ואמר לה גולמיש. עוד פסוק, צוהר תעשה לתיבה, אמר רבי יוחנן, אמר לו הקדוש ברוך הוא לנוח, קבע באבנים טובות ומרגליות, כדי שיהיו מהירים לכם כצהריים, דהיינו שיהיה לכם תאורה בתיבה, ולמה תחלנה מלמעלה. דבהכי הוא דקיימה. מה הכוונה? הכוונה שהקדוש ברוך הוא אומר לו תעשה שיפוע, שהגג יגיע עד גודל של אמה, ואז ככה המים יזובו ולא ייכנסו אל הטבע. תחתיים שניים ושלישיים תעשה. מה הכוונה? תנה, תחתיים לזבל, דהיינו הקומה התחתונה בעבור הזבל. אמצעים לבהמה, הקומה האמצעית בשביל הבהמות, והקומה העליונה השלישית לאדם. נאמר, וישלח את העורב. כאן כבר בעצם מתחיל המבול לסגת, ונוח שלח את העורב לראות אם קלו המים. אמר יש לקיש, תשובה ניצחת ישיבו עורב לנוח. אמר לו, תשובה חזקה. אמר לו רבך סונני, כוונה הקדוש ברוך הוא, ואתה סנתני, וגם אתה נוח שונא אותי. למה? רבך סונני, כי מה הוא אמר? מן התאורים שבעה, מן התמאים שניים. דהיינו שאת התמאים, והעורב הוא ממין תמא, הביא פחות. למה מהתאורה שבעה? אז אם ככה הקדוש ברוך הוא שונא אותי. ואתה סנתני שאתה מניח ממין שבעה ושולח ממין שניים. נוח, למה אתה לא שולח מהעופות התאורים? אתה שולח דווקא מהעורב שיש ממנו שניים, ואם פוגע בי שר חמה, דהיינו שאני אמות מהחום, או שר צינה שימות מהקור, לא נמצא עולם חסר בריאה אחת. הרי בעצם העולם יהיה חסר, כי לא יהיה עורבים. או שהעולם לא יהיה חסר, למה? שמא לאשתי אתה צריך, אתה רוצה לבעול את אשתי. אמר לו רשע, במותר לי נאסר, איי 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 איי, במותר לי נאסר, במה? בנאסר לי, לא כל שכן. הרי אם אשתו של נוח לנוח היה אסור לשמש, אז במה שאסור לו, דהיינו אם אשתו של העורב לא כל שכן, ומנהלן די נאסרו, מאיפה יודעים שלנוח היה אסור לבוא על אשתו בתיבה? דכתיב ובאת אל התיבה אתה ובניך ואשתך ונשי בניך איתך. וכתיב, צא מן התיבה, אתה ואשתך ובניך, ונשי בניך איתך. מי שיסתכל על הפסוקים יראה הבדל. בפסוק הראשון כתוב אתה ובניך, לא כתוב אתה ואשתך. למה? מכיוון שנאסרו בתשמיש. אבל כאשר יצאו מהתיבה כתוב אתה ואשתך, כי נוח כבר מותר בתשמיש. ואמר רבי יוחנן, מכאן אמרו שנאסרו בתשמיש המיטה.
תנו רבנן, שלושה שימשו בתיבה וכולם לקו. כל מי ששימש בתיבה לקה. מי? כלב, עורב וחם. כלב, איי, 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 נקשר. הכוונה שכלב נגזר עליו שהוא יהיה קשור, שאנשים לא רוצים שהוא יזיק וקושרים אותו. עורב רק, אומר לנו רשימה הכוונה רק, דהיינו רוקק זרע מפיו לפיה של נקבה, את הזרע הוא מוציא מהפה ולא ממקום אחר. וחם, הרי לנוח היה שלושה בנים, שם, חם ויפת. הבן שלו חם ששימש לקה באורו. אומר לנו הרשי לקה באורו שיצא ממנו קוש שהוא אורו שחור. וישלח את היונה מאיתו לראות הקלו המים. אוי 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 אוי, אומר לנו הרשי לגבי העורב לא כתוב מאיתו, ואילו על היונה כתוב מאיתו. מה? אמר רבי ירמיה מכאן שדירתם של עופות טהורים עם הצדיקים. העופות הטהורים היו עם הצדיקים. והנה על איזה התערף בפייה, אמר רבי אלעזר, אמרה יונה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יהיו מזונותיי מרורים כזית ומסורים בידיך, ואל יהיו מתוקים כדבש ומסורים ביד בשר ודם. מהי משמע? דהי טרף לישנה דמזונה. איך אנחנו יודעים שטרף הכוונה שזה עניין של מזון? דכתיב הטריפני לחם חוקי. נאמר בפסוק, למשפחותיהם יצאו מן התיבה, אמר רבי יוחנן, למשפחותם ולא הם. אומר לנו הרש"י מה הכוונה? אלמא כל חד וחד בפני עצמו היה, ולא היו אוכלים כולם באבוס אחד, אלא משפחות משפחות היו שרויים. דהיינו, כל הבהמות, כל החיות, כל העופות, לא היו אוכלים כולם ביחד מאותו מקום, אלא נוח היה דואג לכל אחד ואחד למאכל אחר, בזמן אחר, כל אחד לפי צורכו. אמר רב חנה בר ביזנה, אמר לאליעזר, אליעזר עבדו של אברהם, פגש את שם, שם הבן של נוח, לשם רבא. אומר לנו רש"י, מי זה שם רבא? שזה היה בנו של נוח. כתיב למשפחותיהם יצאו מן התיבה, וכמו שהסברנו שכל אחד אכל בזמן אחר, אוכל אחר. אתון, איך הנביטון? מבאר לנו הרש"י, איך הייתם יכולים להכין ענייניהם בכך לעשות לכל בריאה ובריאה חפצה? איך דאגתם לכל בריאה, לכל מה שהיא צריכה? אמר לצער גדול היה לנו בתיבה. בריאה שדרכה לאכילה ביום, אכלנו ביום. שדרכה לאכילה בלילה, אכלנו בלילה. והיה מעשה. היי, זיקיתה. אומר לנו הרש"י שזה שם בריאה. ויש מפרשים שזה הכוונה מין עוף. לא אבא ידע אבא מה אכלה. הוא לא ידע מה המזון שלה ולא ידע מה להגיש לה. יום אחד אבא יתי וקפה לרימון, החתך רימון. נפל תולעת המיני, נפל תולעת מהרימון. אכלה, היא אכלה את התולעת. מכאן ואילך אבא גבי לחיזרה, הכוונה היה מגבל סובין במים. כי מיתלה אכלה, כשהם היו מטליים, היא הייתה אוכלת את התולעים. והיה עוד מעשה עם האריה. האריה אישתה זינטה. הכוונה בשביל שהאריה לא יזיק לאנשים ולחיות האחרות, אז היה לו חום, והחום הזה אומר לנו הרש"י חמה חזתו, והיא גרמה לו להרגיש סביע, ולא היה חושש לדרוס משאר בהמות, כמו שבימינו אנחנו רואים שאדם שיש לו חום אין לו תיאבון. דאמר רב לא בציר משיטה ולא תפה מתרייסה, אז הנה אישתה, דהיינו החום, אומר לנו הרש"י אין לך חמה קלה שהיא יכולה לזון שישה ימים, דהיינו יכולה לזון לפחות שישה ימים שאדם לא יאכל וישתה, ומנגד לא יכול להיות חום כזה שיחזיק את האדם יותר מ-12 ימים. הלאה, יאי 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 אורשינה, מי זה האורשינה? אומר לנו הרש"י עוף, והשם של העוף הזה חול, ככה קוראים לו. אשכחי אבא דגני בספנה דטיבות, היושב במקום שלו בתיבה, נח שם.
אמר לי, לא בית מזונה, מה, אתה לא רוצה לאכול? ככה נוח שואל את העוף. אמר לי, חזיתיך, דאבה טרידה, אמינה לא עצריך. אני ראיתי שמה, שאתה כל כך טרוד לדאוג לכל הבהמות ולכל החיות, ולכן אמרתי, אני לא אצייר אותך, אני לא אשגע אותך שתביא לי אוכל ומזון. אמר לי, ערה עבד, לא תמות. אמר לי, אומר נוח לאותו אוף חול, יהר עבד דלא תמות, שלא ימות, שנאמר ואומר, אם קיני אגבה, וכחול הרבה ימים. אמר רבא, אמר רב חנה, בר לוואי, אמר שם רבא, שם בנו של נוח, לאליעזר עבדו של אברהם, כי עתו עלייך ומלכי מזרח ומערב, כאשר אליעזר עבד אברהם ואברהם הלכו להילחם בארבעת המלכים ששבו את לוט. אתון, איך יביתו? איך עשיתם? איך ניצחתם אותם? אמר להייתי הקדוש ברוך הוא לאברהם ואות ומימיני. לקח הקדוש ברוך הוא את אברהם והושיב אותו מימינו. מבאר הבן יהוידע מה הכוונה. הכוונה ששלח לו את מיכאל המלאך, שהוא שר החסד, ומיכאל המלאך מתייחס לימינו של השם. ואבא שדינן אפרה ואבו חרבה, היינו זורקים אפר וזה נהפך לחרבות, והיינו זורקים גילה שזה קש, ואבי גירה וזה נהפך למה? לחיצים, שנאמר מזמור לדוד נאום השם, לאדוני שב לימיני עדשית אויביך אדום לרגליך, וכתיב מי יאיר ממזרח צדק יקראו לרגלו, ייתן לפניו גויים ומלאכים, יד ייתן כאפר חרבו, כקש נידף קשתו. וזה בעצם הפסוק, מהפסוק הזה לומדים, ועד כאן דף קוף ח' במסכת סנהדרין.